שלום וברכה לכולם. אנחנו נמצאים בערב שבת פרשת תצווה, ערב חג פורים. הפרשה פותחת בפסוק, ואתה תצווה את בני ישראל. במסורה, במדרש כתוב, ששלוש פעמים כתוב בתורה את המילים ואתה. כתוב, ואתה תצווה, ואתה אקרב אליך, ואתה תדבר אל כל חכמי לב. ישנו ספר פרח שולחן, שמבאר שיש רמז לחיי היומיום המעשיים של כל אחד ואחד מאיתנו בשלושה פסוקים הללו דווקא. ללמד אותנו איך יהודי יכול להוכיח את חברו. בפסוק, ואתה תצווה, זה בעצם המשמעות של הפסוק זה שאם אתה רוצה לצוות מישהו לעשות מצווה, להימנע מעבירה, אז שתי הפסוקים האחרים מרמזים אותנו איך אפשר לצוות. הפסוק השני זה ואתה הקרב אליך. אומר לך, כשאתה רוצה להוכיח, אתה צריך ואתה חייב גם לדבר בלשון רכה ומקרבת. אתה רוצה שהדברים שלך יתקבלו על לב השומע, אתה צריך לדבר איתו בצורה נעימה. הגמרא במסכת שבת אומרת, שלושה דברים צריך אדם לומר בתוך ביתו ערב שבת עם חשיכה. זאת אומרת, ערב שבת, לפני שמדליקים את הנרות, לפני שנכנס שבת, בן אדם צריך להגיד שלושה דברים לבני ביתו, לאשתו. דבר ראשון, הוא צריך לשאול אותם, איסרתם את כל הפירות? עירבתם עירובי תבשילי, עירובי תחומים, עירובי חצרות, הכוונה שם. והדליקו את הנר. שלושה הוראות או פקודות, אפשר לקרוא לזה ככה, אבל הגמרא נותנת הוראה חד משמעית, איך צריך להגיד את הדברים האלה. צריך לממרינו הפירוש להגיד בניחותא, כי איכי דלקבלינו מיניה. הגמרא מסבירה ואומרת שאם הבעל או האבא רוצה שיקבלו ממנו, שישמעו בקולו, הוא חייב להגיד את זה בנחת, בניחותא, כדי שיעשו את השלושה דברים הללו. הפסוק השלישי זה, נוסיף עוד משהו בשם המהר"ם אלשיך, זיכרונו לברכה, לפרש על הפסוק אל תוכח לץ פן ישנאך. אומר המהר"ם אלשיך, הפירוש המשמעות הפשוטה של הפסוק זה שאם אתה רואה כאן לץ, אל תוכיח אותו. אבל אומר המהר"ם אלשיך, האלשיך הקדוש, שהכוונה אל תוכיח אדם כשאתה אומר לו אתה לץ. אל תגיד לו אתה לץ. למה? כי אז הוא ישנא אותך. הוא לא ישמע ממך את התוכחה. אתה לא תועיל במה שאתה מדבר אליו. אל תגיד לו לץ אתה. אל תייסר אותו בדברים קשים, כמו גידים שדוקרים ויורדים לחדרי בטן. למה? כי הוא לא ישמע את דברי התוכחות ויוסיף לשנוא אותך. אלא הוכח לחכם ויאבקה. תגיד לו, אתה בן אדם חכם, אתה בן אדם מוצלח, אתה בן אדם טוב, איך אתה מתנהג, איך אתה לא עושה, איך, למה אתה כך וכך? תגיד לו, אתה חכם, לא מתאים לך, למשל, לדבר בצורה לא נקייה. אתה אדם תורבת, אתה אדם נקי, איך אתה מדבר ככה? לא מתאים לאיש רם מעלה לנהוג ככה. כשבן אדם שומע שבח על עצמו, הוא מקבל והוא אוהב את דברי המוסר. הפסוק השני זה, ואתה תדבר אל כל חכמי לב. אומר, אנחנו חוזרים לספר פרח שולחן שמבאר, שגם הפסוק הזה מדבר על תוכחה, והוא אומר, כשאתה רוצה להוכיח בן אדם, תבדוק אם הוא אדם עם לב. אם הוא אדם עם חכם לב. זאת אומרת שהוא לא אדם ליצן וקלדעת. אם הוא אדם שהוא ליצן וקלדעת, הוא רק יפגין זלזול בדברי המוכיח, והוא יזלזל ויוזיל את דברי, את הערך של הדברים שלך. הוא אומר, כתוב במסילת ישרים, ליצנות אחת דוחה מאה תוכחות. אם אתה תוכיח ליצן, הוא יכול לזרוק את זה עקיצה, ולהפוך את זה, ואפילו מאה תוכחות, הליצנות הזאת היא תשבור אותם. אומר הרב דסלר בספרו החשוב מכתב מאליהו, עם כל החשיבות שיש למצוות התוכחה, לפעמים מעשה קטן שיש בו דוגמה אישית, הוא עדיף ומביא תועלת הרבה יותר מהמון דרשות ודברי התעוררות. והוא מביא את הסיפור על חפץ חיים, זכר צדיק וקדוש לברכה. פעם אחת הגיע לפניו רב עיר. הרב העיר הזה מספר לו ששנים רבות הוא מטיף לבני הדתו
שיחזרו בתשובה, שיקיימו מצוות, ואומר הרב לחפץ חיים, שום שינוי לא חל במעשיהם. אותו רב בעצם שואל את החפץ חיים, מה אני יכול עוד לעשות? כמה אני יכול להוכיח אותם? לא עוזר. אומר לו החפץ חיים, אני רוצה לספר לך משל. משל נוקב חדרי בטן. פעם אחת היה שריפה באיזה עיר. בעיר שלמה היה שריפה, השריפה התחילה לפרוץ, והשומר של העיר, שהיה ממונה על זה בעצם לדאוג להציל את העיר בשעות חירום, לוחץ על איזשהו פעמון. שהפעמון הזה מזעיק את כל המכבי האש באותה העיר. והשומר רואה שמתחילה השריפה, הוא לוחץ על הפעמון. הוא לוחץ על הפעמון, תוך כמה דקות כל הכבאיות של העיר נאספים, מכבים את השריפה, ובאמת נמנע אסון ונזק גדול מאוד. אחרי כמה שעות באמת משתלטים על האש והיא כובתה, לחלוטין. היה שם איזה כפרי אחד שראה את השומר לוחץ על הכפתור, ואחרי כמה דקות נכבה האש. אותו כפרי אמר, אני רוצה כזה פעמון. אני הולך לחנות לקנות פעמון, ואם חס וחלילה בכפר שלי תפרוץ שריפה, אני לוחץ על הפעמון, והפעמון הזה יציל את הבית שלי, את העורבה שלי, אני יודע. אותו כפרי קנה פעמון, באמת הניח אותו בבית, ואחרי כמה זמן באמת פרצה שריפה. ואותו כפרי לוחץ על הפעמון, ושום דבר לא קורה. הוא לוחץ ולוחץ שעות, והשריפה מחלה ושורפת את כל הבית, את כל הכבשים, את כל העיזים, את כל השדות. ואותו כפרי אומר, הוא חוזר למוכר שמכר לו את הפעמון, והוא אומר לו, אתה מכרת לי פעמון מקולקל. הפעמון שראיתי בעיר, לוחצים עליו, הוא גורם שהשריפה מתכבת. אני קניתי ממך פעמון, והוא לא מכבה את השריפה. אמר לו כמובן המוכר, שוטה שבעולם, אתה חושב שהפעמון הוא זה שמכבה את השריפה? הפעמון מזעיק את האנשי הצלה והכיבוי האש, שאלה יבואו עם המים ויכבו את השריפה. אתה לוקח פעמון ורק לוחץ על הפעמון, זה לא עוזר. אותו דבר אומר לו החפץ חיים, אתה הרב של העיר, לוחץ על הפעמון. אתה רק מדבר איתם ואתה לא נותן להם דוגמה אישית. אתה בעצמך לוקה בחסר. אתה בעצמך, ככה אומר לו החפץ חיים בעדינות, לאותו רב עיר, אתה בעצמך כנראה לא מושלם במה שאתה מוכיח אותם, במה שאתה מאיר להם. אז מה אתה רוצה? שהם יתקנו את המעשים שלהם? אתה רק לוחץ על הפעמון. אומר לו הרב, אני ערב לך, שאם אתה תיתן דוגמה אישית, בני העיר, בלי לשמוע ממך שום דברי מוסר, רק יראו את הדרכים שלך, את המעשים, כמה נעים דרכי השם, דרכי העובד של השם, והם יימשכו אחריך בעבותות של אהבה. הדברים האלה מעלים את האמרה הנודעת של הראי"ה קוק זצ"ל, שכותב, הצדיקים הטהורים, אני קורא את לשונו הטהורה, הצדיקים הטהורים אינם קובלים על הרשעה, אלא מוסיפים צדק. אינם קובלים על הכפירה, אלא מוסיפים אמונה. אינם קובלים על הבערות, אלא מוסיפים חוכמה. זה נקרא צדיק טהור, שהוא רק מרבה את הטוב, וממילא החושך מתקבע. הוא לא הולך ומכבה את השריפה. כותב רבנו יונה בספרו שערי תשובה, שדבר גלוי וידוע שחוטא שונא מוסר, ולא ישמע לכל מוריו, ולמלמדיו לא יטה אוזן, כמו שכתוב בפסוק, אל תוכח לצפן ישנאיך. ואומרים בגמרא במסכת יבמות, כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. וכתוב בגמרא בביצה, שאם אתה רואה בן אדם שבכל אופן יעבור על איזושהי עבירה, מוטב שיהיה שוגג ולא יהיה מזיד. והוא מביא שם רבנו יונה שיש קאט שהיא לא מקבלת תוכחה. כמו שהבאנו את הפסוק, אל תוכח לעץ פן ישנאיך. יש עוד פסוק, יוסר לץ לוקח לו קלון. עוד פסוק, לץ תקה ופתי יערים. והגורם של הקאט הזאת היא שהיא לא שומעת למוסר, כי האדם הזה הוא חושב שהוא הכי חכם בעולם. אף אחד לא יכול לתת לו מוסר, אף אחד לא יכול לשנות אותו. והתורה והחז"ל משלו את המידה הזאת, והוא מתלוצץ בדעה של השני. כשאתה אומר לו מוסר אמיתי, הוא מתלוצץ עליך כי הוא חושב שהוא הכי חכם, שהוא צודק. וזו מידה שאין לה תקווה. אין לו סיכוי להתרפות ממנה. אם בן אדם חושב שהוא הכי חכם, הוא לעולם לא יוכל לקבל מוסר, הוא לעולם לא יוכל להתיישר, הוא לעולם לא יוכל לתקן את דרכיו.
הפסוק אומר, ראית איש חכם בעיניו, תקווה לכסיל ממנו. זה בדיוק המילים שאמרנו עד עכשיו. רבנו בחיי אומר שיש בתוכחה שתי אפשרויות. אחד שהוא מחויב ואחד שהוא נמנע. מה זה מחויב? שאנחנו מצווים להוכיח שלוש כיתות. כיתה ראשונה זה חכמים, כיתה שנייה זה פטי, כיתה שלישית זה נערים. ומה זה נמנע? מתי אנחנו צריכים להימנע מתוכחה? אומר, את אותם שלושה כיתות אנחנו גם מצווים לא להוכיח, שהם איזה שלושה כיתות? לעיצים, כסילים ורשעים. והוא מביא פסוקים על כל דבר, ואנחנו רוצים להביא עוד מקורות על הפסוק, ואתה תצווה לבני ישראל, שאומר על זה האדמו"ר רבי חנוך מאלכסנדר, רבי חנוך הניך מאלכסנדר, שהפסוק הזה מלמד אותנו מצוות התוכחה. כי כתוב בהמשך הפסוק, שאחרי שהקדוש ברוך הוא אומר למשה לצוות לבני ישראל, מה הוא מצווה אותם? ויקחו אליך שמן זית זך קטית למאור. אומר רש"י, מה זה קטית למאור ולא קטית למנחות? יש שמן שהוא היה מיועד למנחות, שזה לסוגי הסולת והקמחים שהיו שמים על המזבח, ויש שמן שהיה מיועד להדלקה של המנורה. אז אומר רש"י, פה מדובר על שמן כזה שהוא היה למאור. אומר האדמו"ר, כאשר לאדם יש דברי תוכחות, ואומרים לו, תשבור ותקטט את הלב של השני, אז הוא צריך להתכוון למאור. מה הכוונה למאור? להאיר את החיים ואת הדרך של השני. להראות לו את הדרך הישרה, אבל לא למנחות. מה זה לא למנחות? לא להנחית אותו. לא להשפיל את התלמיד או את הבן. יש לך תוכחה, אתה רוצה לצוות, תאיר אותו. תכוון לעזור לו, להתקדם. אבל לא חס וחלילה להשפיל אותו. אנחנו רואים לפעמים אנשים שמוכיחים אנשים, ולצערנו הרב הם גורמים להם לרדת עוד יותר. במקום לעזור להם להתקדם, הם גורמים להם לרדת, כי הם משפילים אותם. האדמו"ר מגור, הבעל הלב שמחה, היה מעורר את המחנכים, את הרבנים של בתלמודי תורה, בישיבות, שהם היו עוסקים במלאכת שמיים. הוא אומר להם, אתם רוצים שהתלמיד יתרומם, שהוא יקבל את המוסר שלכם? אתם חייבים לרומם את עצמכם במעמדו של החניך. אל תסתכל בכלל על המגרעות שלו, אל תסתכל בכלל על מה שהוא עשה לא טוב. תסתכל תמיד כמה טוב יכול לצאת ממנו, כמה הוא יכול להתקדם, ותפנה אליו בדרך של חיבה והשקפה טובה. אומר האדמו"ר, מי שמתעסק בחינוך נערים, בחורים ואברכים ובהדרכתם לתורה וליראת שמיים, חייב לשים את הציווי, אל תביט אחריך. מה הכוונה אל תביט אחריך? אל תסתכל ואל תתבונן במעשים הרעים של החניך בעבר. ואז אתה בעצם מתייחס אליו בעין רעה. תביט רק על העתיד. על העתיד, איך אתה יכול להוציא ממנו את המרב, את המיטב, ואיך אתה מקדם אותו אל עתיד מזהיר ומבטיח. כתוב שיצחק אוהב את עשיו כי צייד בפיו. מה הכוונה שיצחק אוהב את עשיו? אומר יצחק החדיר בליבו אהבה עצומה לעשיו, לעשיו כדי שיהיה לו תוכחה מלב מלא הערכה וחיבה, ואז הוא יוכל להשפיע עליו ולהשיב אותו לדרך הישרה. היה גאון רבי יצחק קוטנר, זכר צדיק וקדוש לברכה, שביום מן הימים הוא שלח מכתב לאחד התלמידים שלו שלא השתתף איתו בתפילות של הימים נוראים, והוא בכלל לא היה נמצא במקום תורני. הוא היה נמצא במקום שכנראה בקושי הייתה תפילה. בימים הנוראים. אז הוא שולח מכתב חריף לתלמיד, והוא כותב לו, הוא רצה להוכיח אותו על זה שהוא לא היה, לא התפלל איתו בימים הנוראים. מה הוא כותב לו? הוא כותב לו, הנני בזה למלא חובתי ולהודיע כי אינני סולח לך. זה המילים שהוא כותב לו. בדרך כלל הרב היה פותח את המכתב בהרבה תוארי כבוד, הוא היה כותב לו יקירי, חביבי, אבל את המכתב הזה הוא כותב בהרבה יותר תיאורי כבוד, בפי 10 תיאורים שמכבדים את אותו תלמיד שלא היה בתפילות של הימים הנוראים, ולהפך, בקושי התפלל אולי, הוא כותב לו כבוד הרב, הגאון, הנעלה. ולמה? כי כשבן אדם רוצה להוכיח את השני, והוא רוצה להגיד לו את הבעיות שלו, הוא צריך גם להגיד לו כמה הוא צדיק.
כמה יש לו מעלות טובות, כמה הוא טוב. לא להתייחס רק לדברים השליליים והלא טובים שלו. סיפור עצום שיכול ללמד אותנו השקפה לכל החיים. הגאון הצדיק רבי אליהו לופיאן, זכר צדיק וקדוש לברכה, רצה פעם אחת ללכת לתפילת מנחה לישיבת חברון. וזה היה דרך ארוכה מהבית שלו עד לישיבה. ובדרך הזאת עוברים בהרבה כבישים ברחבי העיר של ירושלים. ולצערנו הרב, הוא מבקש מהתלמיד שלו, המשגיח, רבי משה אהרון שטרן, התלווה אליו. בדרך, הוא ביקש מהתלמיד שלו להתלוות אליו, ולצערנו הרב, ראה הרב הרבה מכוניות שמחללות שבת. והרב מאוד מאוד כאב לו, והוא אומר, רחמנות עליהם. אין מי שילמד אותם כמה חמורים מעשיהם, אולי נשוב לישיבה. אני לא יכול לראות את בני ישראל נוסעים בשבת, ככה אומר הרב. אומר לו הרב, כבר עברנו את רוב הדרך, בוא עדיף לא לחזור לבית, עדיף להגיע לישיבה, ככה נראה פחות חילולי שבת. באותו רגע שהם דיברו על החילולי שבת שהם רואים ליד העיניים שלהם, עוצרת ליד הרב אליהו לופיאן מכונית, ושואל, והנהג, לצערנו הרב שמחלל שבת, שואל את הרב, הרב, איך מגיעים לרחוב יפו? ככה, בשבת. הרב אליהו לופיאן לא עצר ופשוט פרץ בבכי. והוא אמר לו, איך אני יכול לומר לך דבר שאסור לך לעשות? אסור לך הרי לנסוע בשבת, איך אני יכול לומר לך את זה? מצד שני, איך אני יכול לא לומר לך, איך אני יכול לא למלא את הבקשה שלך? הרי אתה מבקש ממני עזרה ואני יכול לעזור לך, אני יודע את הדרך לרחוב יפו. איך אני יכול שלא לעזור לך? הרב מציג בפניו את שתי הצדדים ופשוט פורץ בבכי אמיתי. האיש הזה עוצר את המכונית, יורד מהמכונית, ואומר לו לרב, מעולם לא שמעתי תוכחה אמיתית שבאה ממעמקי הלב כפי ששמעתי ממך. הוא אומר לו, תדע לך, הרב, גם אמא שלי כל היום אומרת לי לא לחלל שבת. והיא צועקת עליי שאני אפסיק לחלל שבת. אבל אף פעם לא ראיתי אותה בוכה. אני רואה שאתה מתכוון לטובתי. אז אני מבטיח לך הרב שמהיום אני לא נוסע בשבת. אומר לו לרב, קח את המפתחות, תשמור לי אותם עד מוצאי שבת. הרב עונה לו, אפילו את המפתחות אסור לי לקחת ממך. תשים אותם פה, מוצאי שבת תבוא, תיקח את המפתחות, תיקח את האוטו. וממשיך הרב ואומר לו, אני רואה שיש לך נשמה גדולה. לכן אני רק מסוגל ומעז להגיד לך שתניח את המפתחות כאן כי הם גם מוקצה. הרב מאוד מאוד התרגש מהשינוי הפתאומי שחל בבן אדם הזה. תדמיינו לעצמכם, אדם נוסע בשבת, ואחרי שהוא רואה שהרב בוכה, פשוט עוצר את המכונית, מניח את המפתחות בצד, יורד ואומר, מקבל על עצמו, בהפרש של כמה דקות, אני מהיום לא מחלל שבת. השינוי הזה הוא מהותי והוא פתאומי, והרב פותח איתו בשיחה על דה ועל הה, הרב מתעניין במצבו, במעמדו, במשפחתו, באמו, ו... אז הדבר הזה משך את תשומת לב של רבים מבחורי הישיבה. ראו איך הרב מדבר עם יהודי שנראה לא שומר שבת, והרב אומר להם, בסיום השיחה, תדעו לכם שלא בזריקות אבנים נצליח למנוע חילולי שבת, רק בדאגה אמיתית מתוך אהבה לאחינו הטועים. ככה נצליח לקרב רחוקים, וככה נצליח לקרב את הבנים העובדים. אנחנו לומדים מהסיפור הזה שאי אפשר להוכיח את הזולת, אלא אם כן, אם אנחנו רוכשים לו אהבה אמיתית. לכן התורה אומרת, לא תשנא את אחיך בלבביך, ואחר מכן, הוכח את אמיתיך. אם אתה שונא אותו, אם אתה עובר על הלב של הלא תשנא, אז אתה לא יכול להוכיח. אם אתה אוהב את החבר שלך, ואתה רגוע, ודעתך נתונה באמת ובתמים לשפר אותו, אז אתה יכול להוכיח אותו. כמו שכתוב במשלי, נאמנים פצעי אוהב ונעטרות נשיקות שונא. הכוונה של הפסוק הזה שהפצעים והתוכחות של האוהב הם מתקבלים על לב החוטא. למה? כי הוא יודע שמהאהבה מגולה הוא מדבר איתו. ורצונו באמת לראות אותו משפר את מעשיו. הגמרא אומרת שבמסכת יומא לא נחרב בית שני אלא באבון שנאת חינם. ובמקום אחר הגמרא אומרת שלא חרבה ירושלים אלא שלא הוכיחו זה את זה. אז בואו, איך אומרים? יש פה סתירה. מצד אחד שנאת חינם, מצד אחד שלא הוכיחו זה את זה. מתרצים ששתי הדברים האלה הם אחד. למה? כי אם שרר שנאת חינם בין האנשים,
אז הם לא יוכלו להוכיח אחד את השני. למה? כי היה חסר את התנאי העיקרי של אהבה. אז זה אותו דבר. זה הגמרות משלימות אחת את השנייה, והגמרה אומרת לך, אתה לא יכול לסנוע ולהוכיח. רבנו יוסף חיים, זכר זכרו לחיי העולם הבא, בספרו הבן איש חי בדרשות, פרשת קדושים, אומר מעשה, והוא ממחיש לנו את הדבר הזה בצורה מדויקת. הוא מספר על גנב מפורסם, לא עלינו, לא על עם ישראל, שנתפס על ידי המלכות. מביאים אותו לבית המשפט בפני המלך, ולאחרי דיון קצר שהיה ברור שזה אותו אדם, גזר עליו המלך עונש מוות, בתלייה על העץ. אותו גנב אומר למלך, יש לי בקשה אחרונה, אני מקבל עליי את הפסק דין, אבל יש לי חוכמה אחת שרק אני בעולם יודע אותה, וברגע שתתלו אותו, אז אף אחד בעולם לא ידע אותה. אני רוצה להשאיר את החוכמה הזאת בעולם, אני רוצה לתת אותה לעולם, כביכול, את החוכמה הזאת. אני רוצה להעביר אותה אליכם. שואל אותו המלך, מה החוכמה? עונה לו הגנב הזה לצערנו, אני יכול לקחת זרע של פרי, לשים אותו באדמה ולהרכיב ולשים לו כל מיני סממנים, ותוך חצי שעה הזרע הזה מוציא עץ עם פירות. לא צריך לחכות השקיה, לא צריך לחכות שנים עד שיצא הפרי, תוך חצי שעה אני שם את הזרע, יוצא הפרי. אומר לו המלך, אתה באמת יכול לעשות כזה דבר? כן. מבקש הגנב הזה זרע של תפוח, ומבקש כל מיני סממנים, כל מיני חומרים, ומערבב, ושם באדמה, ושותל, ושם את הרכיבים, ואומר למלך, עכשיו כדי שהעץ הזה יגדל תוך חצי שעה, צריך להביא לכאן בן אדם שמעולם לא גנב, שישקה את העץ הזה, וזה יגדל תוך חצי שעה. אומר הגנב, אני לא יכול הרי לעשות זאת, כי אני גנבתי. אתם רוצים הרי לתלות אותי. אז אנחנו ניקח אדם שהוא רם מעלה, אדם נכבד, שבטוח שהוא מעולם לא גנב. למשל, אומר הגנב, בוא ניקח את המשנה למלך, את הראש ממשלה החליפי, כדוגמה. והוא זה שיתחוב את הגרעין בקרקע וישקה את הזרע הזה. אומר המשנה למלך, ליד כולם, אני לא יכול להתפדח, אני לא יכול להסתיר שכשהייתי נער, הייתי הולך בשליחות של אבא שלי לקניות, ומדי פעם הייתי אומר לו שהדברים עלו הרבה יותר ממה שבאמת הם עלו, ואת העודף, את היתרה, הייתי לוקח לעצמי. אז הייתי צעיר לימים, אבל הסגולה לא תפעל, כי אני לא הכי נקי בעולם. אומר הגנב לשר האוצר, אתה, שר האוצר, תזרע ותשקה את הגרעין הזה. אומר השר האוצר, אני ממונה על האוצרות של המלך, כל החשבונות של הממלכה בידיים שלי, שגיאות מי יבין, בטוח שטעיתי, וחייבתי את אוצר המלך אשר לא כדעת. ברמז, אומר שר האוצר שמה, גם אני לא הכי נקי. הגנב פונה למלך, בעצמו ובכבודו, ואומר לו, המלך הנערץ, אתה מכובד לתחוב את הגרעין בקרקע, וכנראה אתה נקי, ובעזרת השם זה יגדל תוך חצי שעה. אומר הבן איש חי, כביכול, המלך אומר, שהמלך מספר שהוא נזכר שכשהוא היה ילד קטן, הוא ראה אצל אבא שלו איזה שרשרת עם מרגליות, והוא ממש חמד אותה ולקח אותה. אז גם אני לא יכול לזרוע ולהשקוט את העץ. אומר הגנב, תראו אתם, שלושתכם, האנשים הכי חשובים פה בממלכה, הידיים שלכם לא נקיות. כל אחד סיפר פה סיפור אחר, למה הוא לא נקי? אז מה אתם באים אליי בטענה? ככה אומר הגנב. המלך התבייש ובאמת שחרר אותו לחופשי. הבן איש חי רוצה להסביר מהמשל הזה שכשבן אדם רוצה להוכיח את החבר שלו על הנגעים שלו, הוא חייב לבדוק בעצמו אם הוא לא נגוע באותו הנגע. למה? כי כשהוא נגוע באותו הנגע, זה מוכיח שהתוכחה היא לא מאהבה, אלא היא משנאה. בן אדם רוצה להשפיל את השני סתם. אבל אם הוא באמת נקי והוא מוכיח את השני, אז זה בא מתוך אהבה וענווה. כשזה בא מתוך אהבה וענווה, זה יכול להתקבל. כשזה בא מתוך הכרת המקום של המוכיח, לא מתוך התנשאות והחשבה עצמית, זה יכול להתקבל.
אומר החתם סופר, אנחנו נסיים בעצות לחיים שיכולות להעיל לכל אדם באשר הוא, בכל צורה שהיא. אומר החתם סופר, הדברים האלה שווים מיליון שקל, שעכשיו הדברים האלה שהחתם סופר עכשיו אומר. כשבן אדם בא להוכיח את השני, והוא רוצה שהדברים של השני יתקבלו באוזניים שלו, יש לו שלושה תנאים, שאם הוא יעמוד בשלושת התנאים האלה, בעזרת השם, הדברים יתקבלו. התנאי הראשון זה, הוא חייב להיות אוהב. הוא חייב להיות אוהב את הנצרך לתוכחה. כדי שהוא יכול לומר לו, אחי אהובי, האהבה רבה אהבתיך, וצר לי ששמעתי דברים לא טובים אשר הדאיבו ליבי, סור נא אחי מדרכך וינחם על הרע אשר עשית. דבר ראשון, אתה צריך לאהוב את מי שאתה רוצה לשנות אותו. אתה צריך לאהוב, אם אתה לא אוהב, לא יעזור. זה התנאי הראשון. התנאי השני זה, צריך, אומר החתם סופר, צריך שבאותו מעמד שאתה מוכיח אותו, אתה צריך לשבח, להגדיל את המעלות שיש לו, מעלות אחרות שיש לו, בינך לבינו, בעיני עצמו, אתה צריך להגיד לו, תראה, אתה טוב בזה, אתה מיוחד בזה, אתה כל כך מצליח בדברים מסוימים, ואני לא מבין איך בדבר, הדבר הקטן הזה, אתה לא כל כך מוצלח. הרי אתה כל כך חכם, איך אתה בזה לא מוצלח. זה התנאי השני, שאתה חייב לתת לו גם שבחים ופרגונים. הדבר השלישי זה שתתאים את התוכחה במאמר נעים מן המקרא. זאת אומרת, תביא איזה מדרש, תביא איזה פסוק עם טעם וריח, שאז אתה בעצם אומר לו, זה לא אני, זה כתוב פה בפסוק, במדרש. הדברים האלה נאמרים באהבה ובחוכמה ובטעם, ואז הם הרבה יותר מתקבלים. אם בן אדם לא מקיים את השלוש דברים האלה, אלא בקלות הוא בא, תופס, רואה בן אדם שלא הכי ישר, הוא מוכיח אותו, אז הדברים האלה יוצאים לחינם ולא תועלת. והוא קץ בתוכחתו, ובזהו, החתם סופר, שזה הבן של הכתב סופר, הבן של החתם סופר, מסביר את הפסוק שהתחלנו בו, ואתה תצווה את בני ישראל, ואתה אקרב אליך, ואתה תדבר על כל חכמי לב, ואתה קח לך ארבעה פסוקים שהם זיכרון לסימנים איך צריך להוכיח בן אדם. אומר לו, כשאתה רוצה לצוות, אתה צריך להקרב אליך את אהרון אחיך. מה זה ואתה אקרב אליך? אתה צריך להיות כמו אח של הבן אדם, לאהוב אותו, לקרב אותו. הדבר השני זה, אתה תדבר על כל חכמי לב, אתה צריך לדבר אליו שבחים, אתה צריך להגיד לו כמה חכם הוא בעיניך, כמה לא מתאים לו המעשה שהוא עשה. אתה לא מוכיח את הבן אדם, אתה לא אומר לו, אתה בעייתי. אתה אומר לו, המעשה שעשית לא מתאים לך, כי הרי אתה במעמד של חוכמה, אתה כל כך אדם טוב, לא מתאים לך לעשות כזה מעשה. והדבר השלישי זה שאתה עושה בסמים ראש, ואתה קח לך בסמים ראש, אתה עושה מטעמים לדברים שלך, כמו בסמים. בן אדם שמשכיל לעשות את הדברים האלה, ייכנסו הדברים לחדרי ליבו, ואז ישכיל ויצליח. אנחנו מאחלים לעצמנו ולכולם שבעזרת השם נזכה לגאולה השלמה ולהיות מאהיבים את התורה על לומדיה ועל עם ישראל, שנזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, בברכת פורים שמח לכולם, אמן ואמן.